שלום לכם. אנחנו רוצים להמשיך את סיפור המלון של הילברט שהפסקנו בשיא המתח. כזכור, המלון מלא עד אפס מקום באינסוף אנשים, ופתאום מגיע אוטובוס עם עוד אינסוף אנשים. האם הילברט יוכל לשכן את כל האנשים הללו במלון? ובכן, בקלות. הילברט פשוט קורז במערכת הכריזה של המלון ומבקש מכל אחד מהאורחים לעבור חדר. אבל לא חדר אחד ימינה כמו קודם, אלא לחדר שהמספר שלו כפול ממספרו הנוכחי. כלומר, האורח בחדר מספר 1 נכנס לחדר מספר 2, האורח בחדר מספר 2 נכנס לחדר מספר 4, האורח בחדר 3 נכנס לחדר 6 וכדומה. מה קרה עכשיו? כל אורח שכבר היה במלון עבר לחדר שמספרו זוגי, כי כפלנו את מספרי כל החדרים שלהם ב2. מה שאומר שכל החדרים האי-זוגיים במלון התפנו. עכשיו נשכן בהם את האורחים מהאוטובוס. את הראשון נשכן בחדר 1, את השני בחדר 3, את השלישי בחדר 5 וכן הלאה. וכך פתרנו בקלות את בעיית האוטובוס האינסופי. אז בואו נעשה את הסיפור עוד יותר מעניין. עכשיו מגיעים אינסוף אוטובוסים, שבכל אחד מהם אינסוף אנשים. או בניסוח אחר שאולי קל יותר לצייר ולהמחיש, מגיע אוטובוס אינסופי עם אינסוף קומות. זה אומר שכל אדם באוטובוס מאופיין עכשיו על ידי שני מספרים. מספר הקומה שלו באוטובוס ומספר השורה שלו באותה קומה. האם השיטה שבה הילברט השתמש קודם תעבוד עכשיו? לא. אבל יש להילברט תעלול שיעבוד אפילו עוד יותר טוב. תעלול שמתבסס על מספרים ראשוניים. מה זה מספר ראשוני? זה מספר טבעי, גדול מאחד, שמתחלק רק בעצמו ובאחד. הראשונים הם 2, 3, 5, 7, 11 וכן הלאה. וכשאני אומר וכן הלאה, אני מתכוון עד אינסוף. כבר אוקלידס הוכיח שקיימים אינסוף ראשונים, ויש לכך המון הוכחות יפות. חוץ מהראשוני הראשון 2, כל הראשוניים הם אי-זוגיים, כי אסור להם להתחלק ב2. אני אסמן את הסדרה של כל הראשוניים האי-זוגיים באות פי קטנה. פי 1 יהיה הראשוני האי-זוגי הראשון, כלומר 3. פי 2 יהיה הראשוני האי-זוגי השני, כלומר 5, וכן הלאה. עכשיו, לראשונים יש את התכונה המועילה הבאה. אם תיקחו שני ראשונים שונים ותעלו אותם בחזקה גדולה מ-0, לא בהכרח אותה חזקה, תקבלו מספרים שונים בהכרח. התכונה הזו היא הסיבה שאני מדבר על ראשוניים. אז הנה מה שהילברט עושה. ראשית, הוא קורז לכל האורחים במלון לעבור לחדר שמספרו כפול פי 2 ממספר החדר הנוכחי שלו. בצורה הזו, כל האורחים עברו לחדר שמספרו זוגי והחדרים האי-זוגיים התפנו. רגע אחד, אתן אומרות. זה מה שהילברט עשה גם קודם. מה השתנה? הרי קודם זה הספיק לו רק כדי לאכלס קומה אחת של אוטובוס. איך פתאום יש יותר מקום? ובכן, לא רק שיש יותר מקום, אלא גם שישארו המון מקומות ריקים, אינסוף כאלו. מה הילברט עושה? הוא אומר לאנשים בקומה הראשונה של האוטובוס, בואו, תיכנסו לחדרים שהמספרים שלהם הם חזקות של 3. כלומר, הראשון לחדר 3, השני לחדר 9, השלישי לחדר 27 וכן הלאה. לאנשים בקומה השנייה של האוטובוס אותו הדבר, אבל עם חזקות של 5. כלומר, הראשון לחדר 5, השני לחדר 25 וכן הלאה. ובאופן כללי, אם מישהו נמצא בקומה מספר I של האוטובוס, והוא האיש מספר K בקומה הזו, הילברט מכניס אותו לחדר פי I בחזקת K. המספר של החדרים לאלו הוא אי-זוגי כי הוא חזקה של מספר אי-זוגי, ולכן אין התנגשות עם האנשים שהיו קודם במלון, שכולם בחדרים בעלי מספר זוגי. בנוסף, אין התנגשות בין קומות שונות של האוטובוס, בגלל המשפט על החזקות של הראשונים שציינתי קודם.
ובנוסף, נשארים המון חדרים ריקים, כי המון מספרים הם לא חזקה של ראשוני. למשל, חדר 15 הולך להישאר ריק. זה מסיים את סיפור המלון. ונשארת השאלה, מה בעצם למדנו פה? על פניו, מה שלמדנו הוא שהילברט הוא מאוד מתוחכם, ושלא משנה כמה אנשים נביא לו, הוא תמיד יצליח למצוא דרך לשכן אותם במלון. אז זהו, שלא! בהחלט אפשר להביא להילברט קבוצת אנשים אינסופית שתהיה כל כך גדולה עד שאי אפשר יהיה להכניס אותה למלון. למשל, אם במקום שכל אורח חדש יתואר על ידי מספר טבעי או זוג של מספרים טבעיים, נתאר אורחים על ידי מספרים ממשיים, בצורה כזו שלכל מספר ממשי יש אורח שרוצה להשתכן במלון, אז במקרה הזה הילברט לא יוכל לשכן את כל האורחים במלון, ולא חשוב כמה הוא חכם וכמה טריקים הוא יכול להמציא. למה זה נכון? ובכן, ההוכחה לדבר הזה נקראת האלכסון של קנטור, וזה בדיוק מה שאנחנו רוצים לדבר עליו בפרק הזה. מקווה שהצלחתי לעניין אתכן, כי הכיף רק מתחיל. להתראות.